כשהתחיל המצור על ביירות וסרטאוי היה מודאג, גם אני הייתי מודאג. אני חשבתי אז ואני חושב היום שאין ולא היה תחליף לערפאת אם רוצים לעשות שלום. אין אף אחד, אין אף אדם, ואנחנו רואים את זה היום בבירור, אין אף אדם בצד הפלסטיני שיש לו הכוח, מצד אחד כוח הרצון, יכולת ההחלטה, ומצד השני ההערצה של העם כולו על כל חלקיו כדי לקבל מה שהוא מחליט. לא די להחליט, כי צריכים גם לשכנע את העם לקבל את ההחלטה. לכן הייתי מאוד מודאג מהאפשרות שערפאת ייהרג. ומהתחלת המלחמה עבדתי עם סרטאוי בניסיון לגייס את מנהיגי העולם לתמיכה בערפאת. ובין השאר סרטאוי יזם איזו עצומה של אנשים חשובים, כמו קרייסקי, ברונו קרייסקי, ראש ממשלת אוסטריה, ומנדס פרנס, שכבר הזכרתי אותו אני חושב, פייר מנדס פרנס, ראש הממשלה לשעבר של צרפת, וראש הממשלה של אותה עת, מיטראן, שהיה סוציאליסט. ומיטראן סירב. וקרייסקי אמר לנו, הוא בכלל פשיסט על מיטראן. ואני איכשהו פרסמתי את זה בטיפשותי, הוא כעס עליי מאוד מאוד, קרייסקי, שקלקל את היחסים בינו ובין מיטראן. כל פנים לא יצא מזה כלום. הייתה איזו עצומה, אבל לא חשובה. וכשבאתי לפריז, לאחת הפגישות עם סרטאוי בשביל לטכס עצה מה לעשות, פריז הייתה סגורה. כלומר, כל בתי המלון בפריז היו מלאים. שכחתי מה היה שם, תערוכת מכוניות או משהו כזה. לא היה מקום, חדר אחד משום בית מלון בפריז. ואז סרטאוי אמר לי, אתה יכול לישון פה במשרד, יש חדר אורחים, אתה יכול לישון. וכך עשיתי. סרטאוי הלך הביתה, הוא לא גר במשרד, הוא ומשפחתו גרו באיזה מקום בפריז. ואני ישנתי במשרד של סרטאוי, שהוא היה מוגן על ידי איזה חצי תריסר אנשי פתח. זאת החוויה מאוד מוזרה, שנראה, אני ישן בדירה מלאה אנשי פתח. ואז באה ההרפתקה הזאת בביירות, וכשאני קבעתי להיפגש, לעבור את הגבול בבוקר, לא את הגבול, את הקווים בבוקר, אני בכל זאת טלפנתי לסרטאוי, להודיע לו. אז ברגע שהודיעו לי שמחרת היום אני אפגש עם ערפאת, אני טלפנתי לסרטאוי למען הביטחון נגיד. והוא אחר כך אמר לי שהוא לא ישן כל הלילה, כל הזמן היה על הקו עם ביירות לדאוג שהכל יהיה בסדר. ואני כבר אמשיך לספר את הסיפור שלו.